שלום, אני נציגת חברת רנטל, מערכות מיזוג אוויר מרכזיות. אנחנו מוכרים אוויר ואפילו מאוד גאים בכך. האוויר שלנו מציע איכות חיים ונוחות לכל הנהנים ממנו. אנו עוסקים זה למעלה מ-20 שנה בתכנון ובהתקנת מערכות מיזוג אוויר מרכזיות. צ'ילרים, מערכות מים, מערכות פינוי ישן ומערכות אב"ח. בבנייני משרדים, חנויות, אולמות אירועים, בתי מלון ובמבנים ציבוריים. אז אם אתם בונים וילה, בניין משרדים, קניון או מלון, ומחפשים מישהו שירכז עבורכם את כל עניין מיזוג האוויר ופינוי העשן, יש למי לפנות ויש על מי לסמוך. כי לא משנה מה קורה שם בחוץ, ההבטחה שלנו לכם, לקוחות חברת רנטל, היא שבתוך המבנה שבו תהיו, ישררו התנאים האידיאליים, שיבטיחו נוחות, איכות חיים, בריאות ובטיחות לכם ולכל הסובבים אתכם. ולקוחותינו הבולטים, בית חולים איכילוב, המכללה האקדמית נתניה, בזק אונליין ועוד ועוד. באתר האינטרנט שלנו עומד לרשותכם מידע מקיף אודות תחומי ההתמחות שלנו, כמו גם על נושאים מקצועיים אחרים בתחום מיזוג האוויר התעשייתי. נשמח לעמוד לרשותכם בכל עניין ועניין. תודה.